פייגי, הדוד היקרה, וכל המשפחה, זלמן, פיני, חני ובאסי, וכולם, כולם. אני לצערי לא מצליח לצלצל אליכם, לדבר איתכם בטלפון, אז חשבתי שאני אשלח לכם את ההודעה הזאת, המצולמת, הודעה של ניחום אבלים. מאוד היה חבל וצער גדול שלא יכולתי לנסוע, לראות אתכם, להיות איתכם פנים בפנים, אבל הלוח השנה הוא כזה שכמעט לא מאפשר, בפרט היציאה מאוקראינה שהיא מאוד מאוד קשה, היציאה והכניסה דרך מאוד ארוכה. העיקר שבעזרת השם נשלים את זה בשמחות, לבוא תמיד לשמחות ולשמוח אחד עם השני. אני זוכר בתשמ"ח, כשנפטרה הרבי צנחיה מושקה, אז הרבי דיבר כל השנה על דבר אחד, והחי ייתן לליבו. הוא אומר שכל אחד צריך ללמוד, לקחת אל ליבו, ללמוד ממנה וליישם בחייו את מה שהיא לימדה, את מה שהיא נותנה ואת מה שהיא הייתה לזה דוגמה. יש אנשים שכשהם עוזבים אותנו, צריכים להתאמץ כדי לדעת מה אני אקח ממנו. במקרה של אבא שלכם, במקרה של מיכל, דוד מיכל, פטר מיכל, לא צריכים הרבה לחפש מה לקחת ממנו דוגמה, וכבר הרבה כתבו והרבה דיברו. מה שאח שלי זלמן כתב, העניין הזה של ההתנתקות מכל ענייני החול בשבס ולהיות בשמחה ולהתוועד עם אנשים, זה דבר מאוד מאוד מרכזי, אבל יש כל כך הרבה דברים ללמוד ממנו. ראשון, הוא היה מה שקרוי חוסיד פנימי. אני אומר תמיד, מאוד קל להיות חסידי שריד כשאתה כלי קיידש. אתה לומד בכלל, אתה לומד בישיבה, אתה עובד בישיבה, אתה מלמד בחיידר, אתה רב, אתה שליח או כל דבר אחר. שויכת. האתגר הגדול הוא להיות חסידי שריד כאשר אתה בעל עסק. זה האתגר הגדול. ובאתגר הזה, בניסיון הזה, מעטים עומדים בו בהצלחה, כמו שאבא שלכם היה. אדם שכל חייו עבד לפרנסתו, עבד קשה, אבל אף פעם זה לא נגע ולא פגע ולא היה על חשבון היראת שמיים שלו, ההידור במצווה שלו, החסידישקייט שלו, ההתקשרות וההתמסרות שלו לרבי. ואת כל מה שהוא עשה בהצנע לכס. למשל, אף אחד לא ידע ולא יודע איך שכל שבוע הוא ושלמה הפרישו סכום והכניסו למזכירות לתת לרבי לאורך כל השנים, עד לפני 40 שנה כשהם גרו בקרנייץ. דבר שאף אחד לא יודע, והוא לא רצה שאף אחד ידע. למה? כי הוא היה חוסיד פנימי, הוא היה אדם פנימי, וההתקשרות שלו לרבי הייתה עצמית, כמו שזה בא לידי ביטוי בכל פעם שהוא סיפר סיפורים וזיכרונות מהחוויות האישיות שלו עם הרבי, והניסים והנפלאות שהוא זכה להם. העניין היה פנימי ועצמי, וזה נקודה שצריך לקחת ממנו. להיות חסידי שריד, גם כשאתה לא כלי קיידש, גם כשאתה חי את חייך, עובד ומצליח בעזרת השם לפרנסתך, לא לשכוח מאיפה באת ומה אתה, הוא פשוט דוגמה חיה לעניין הזה באופן הכי נפלא. ודבר שהכי סימל אותו יותר מכל דבר אחר, זה היה רוחב הדעת שלו. אדם עם ראש גדול, ודווקא רוחב הדעת שלו היא זאת שהשאירה אותו, אפשרה לו להיות מי שהוא היה בכל חייו, אפשרה לו להתעלות מכל מיני מצבים ומכל מיני ניסיונות, ולהמשיך ולהתקדם, ואפשרה לו תמיד להיות עם חיוך על הפנים, לשמוח, ותמיד לתת לבן אדם שלידו את ההרגשה הכי טובה. אף אדם שעמד איתו ודיבר איתו והקשיב לו ושמע לו, מעולם לא יכול היה לנחש, לעלות על הדעת, עם מה הוא מתמודד, עם מה הוא עבר, מה עבר עליו השבוע וכו' וכו'. זה טיפה מן הים ממה שאפשר ללמוד ממנו. אני חושב שגם הפטירה שלו מהעולם, ההסתלקות המופלאה שלו מהעולם, באופן של דעה צלולה, כשאתם כולכם ליוויתם אותו, ובאופן שבו זה קרה, איך שהוא נפרד מכולם, בדרך חיים זכיתי לקבל ממנו גם כן ברכה כמה שעות לפני שהוא עזב את העולם בערב ראש השנה. האופן הזה גם כן, זה חלק מרוחב הדעת שלו שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו. אני פעם אמר לי וורט, שמלווה אותי הרבה שנים.
עוד שהיינו בדונייצק, הוא אמר לי, הוא היה אצלנו בפברנגן בשבת, משהו כזה, אז הוא אמר לי, שאומרים בברכת המזון, שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא זן אותנו, בחן, בחסד וברחמים. הוא אומר, אני התפללתי לקדוש ברוך הוא כל השנים, שיזון אותי בחן, שלא יצטרך להזדקק חלילה לחסד ולרחמים. הוא אמר לי תמיד, על זה צריך להתפלל. אבל לא צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיפול עליך כסף משמיים, זה לא בדרך הטבע. אבל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לך בדרך הטבע, שייתן לך בחן. זה מה שהוא אמר לי, וזה נחקק אצלי אז, ובאמת אני אומר את זה וחולק את זה עם הרבה אנשים. וזה לא סתם, ונעים הדברים למי שאמרם, כי הוא היה איש מלא חן, הוא היה מלא חן, ולכן הוא זכה שהקדוש ברוך הוא יתנהל איתו בחן, והוא נתן מצידו לכל האנשים שסבבו אותו חסד ורחמים. שהוא בטוח מליצי ישר על כולנו, על כולכם, על אמא, ועל כולכם ועל כולנו ועל כל המשפחה ועל כל קהל אנש. היה אדם מאוד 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 אהוב וחביב על כל מי שבא איתו במגע. ושנזכה בקרוב ממש, להוקיצו ורנו שייחני אופור והוא בתוכם. ובעזרת השם שנזכה שהשנה הזו, שערב יום כיפר הזה, יהיה ערב יום כיפר האחרון בגלות. שיהיה לנו חסימה וגמר חסימתי והגותה נגיבן שתי יור. בעזרת השם שיהיה שנה של גאולה וישועה. המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים, ולא תוסיפו לדאבה עוד, ומעתה ועד עולם נדבר בינינו ונברך אחד את השני רק בשמחות ובדברים שמחים. אגב, מה הוא אמר לי? המילה האחרונה שהוא אמר לי זו ספרבן שמחס. אז שהקדוש ברוך הוא יעזור שכך יהיה.